תקשיב, שחף? הוא יצא מהארון, לא? מה הקשר שחף? מה זה הקשר הבדיחה, שלך, גיא. מה? זה הבדיחה. מה? אני לא מאמין ששחף יצא מהארון. אני אגיד לך מה. הוא, נכון, הוא נשמע כאילו הוא צוחק, אבל אתה צוחק, שואל אותו 100 פעם. אבל... נו. מצאתי את הדאבס מיטר, אז זה הכל שווה, זה סבבה. תגיד, אתה מסתלבט? בן אדם יוצא מהארון ואתה ככה מגיב? אני מגיל? אני? מגיב! מגיב! מגיב? איזה ילד מכוער אתה, באמת אתה יצור איכס, איכס. אין לי כוח לגיא הזה, אין לי כוח לגיא הזה, אין לי כוח לגיא. מה הוא עשה?